שלום לכולם, תודה שהזמנתם אותי. אני קצת אספר על מה אנחנו עושים בפייסבוק, ברשתות חברתיות ובכלל, סוגיה שוודאי מטרידה כל אחד מכם ומטרידה את החברות הגדולות. סיגלית סיפרה סיפור, אז הזכירה לי סיפור אחר, אני גם אספר לכם. זה סיפור אמיתי, יש לנו חברים שיש להם בת 14 או משהו, ואנחנו ההורים תמיד מאוד מודאגים מה הילדות עושות, והם ככה מציצים לה מדי פעם באנשי קשר בסלולרי וקצת בפייסבוק, והם רואים שהיא מתכתבת ומדברת עם מישהו שנקרא הגרוש. נשמע לא טוב. הורים מאוד מודאגים, ישר נכנסו קצת לאגרסיביות, חיפשו זמן, יום שישי, קראו לילדה לסלון, למשפט. אנחנו אמרנו לך שאת צריכה להיזהר, ואת יודעת שיש דברים שאסור לעשות, והסברנו לך, והילדה אומרת, אני לא יודעת מה מדברים. אומרים לה, תשמעי, הסתכלנו בזה, וראינו שאת מדברת עם מי שקוראים לו הגרוש, ואת יודעת, את רק בת 14 וכו. מה הסתבר? שזאת חברתה הקטנה, הגרוש, שנמצאת אצלם כל אחרי צהריים, כל היום בבית, זה פשוט הגרוש מהכיתה, וכולם בגיל 14 זה אבוש, אימוש, וזאת הגרוש. אז הם למדו מזה קצת, ואנחנו לומדים מזה קצת לסמוך על הילדים שלנו, שאולי הם יותר אחראים, ובסוף כן עושים מה שאנחנו אומרים להם. וזה גם סיפור קטן מהחיים האמיתיים, שמראה שברשתות החברתיות לא כל מה שנראה הוא באמת מה שיש, ויש גם הרבה מיתוסים. אז זהו, אבל אם כולכם הורים, לא יודע, נראה לי הגילאים פה חלק יהיו הורים, חלק כבר, אז אני עדיין ממליץ את הציצו, תראו מה הילדים עושים. טוב, אני אספר ככה בקצרה מה אנחנו עושים. זה עשייה שמלווה בהרבה מאוד התלבטות, ואנחנו, אני כבר אומר את זה מראש, אנחנו החלטנו לטוב ולרע ללכת קדימה. זאת אומרת, הלכנו על זה, ובדקנו כמה שאנחנו יכולים, אבל לא בדקנו יותר מדי, ותכף אספר לכם על הדרך שבעצם עשינו. אז יש לי שני שקפים על בזק, אני חושב שלא צריך להציג את בזק מהשנים האחרונות, אני אגיד מילה על עצמי, אני נמצא בבזק מאז ההפרטה, זה 6 שנים, בעולם השיווק קדנציה ראויה. לפני זה הייתי סמנכ"ל שיווק של 013 ברק, ולפני זה הייתי 6 שנים בסלקום, זאת אומרת 15 שנה בתפקידי שיווק בעולם התקשורת. ובזק עשתה דרך מאוד ארוכה, אני העדפתי להביא פה פרמטר אחד, כשנכנסתי לתפקיד תמיד דיברתי או דיברנו על רלוונטיות, עד כמה לקוחות צריכים אותנו, ולא העזנו לדבר כמו שהרבה מותגים שואלים האם החברה אהובה. בזק אהובה, זה נשמע קצת, לפני 6 שנים לא מסתדר ביחד, אז הבאנו רגע סקר, שבמדידה האחרונה שעשינו בקיץ הזה, זה בקמפיין החלל, גידי, NGN, טסים לחלל וכו', שאולי ראיתם, 50% אמרו שבזק חברה שאני אוהב, וכרפרנס אפשר לראות מתחרי אלמוני בצבע אדום שחי גם הוא בשוק שלנו, שהם ב-33%. עכשיו, אני לא אומר את זה בשביל להגיד שאנחנו תותחים, שאגב, אני כמובן אומר שכן, אבל אני אומר את זה בשביל להראות את הדרך המאוד ארוכה שבזק עשתה. כבר ראינו שהאהבה למותגים היא תנאי חשוב, הוא לא מספיק לעולם, הדבר הכי חשוב זה להביא ערך, אבל אני חושב שזה משקף את מה שעשינו. השלב הראשון הוא בעצם להפוך את החברה לרלוונטית, לאפשר לכל אחד מכם, מהלקוחות, מאיתנו, לקבל תשובה ברורה לשאלה למה צריך את החברה, מה היא מוכרת, איפה היא נמצאת. חיזקנו מאוד את המיקוד שלנו באינטרנט, חיזקנו את הצעות הערך ללקוחות, בעצם עברנו לגל מתמשך של מבצעים, הטבות, חדשנות, מוצרים, שירותים, קצבים, מסלולים, ובעצם ייצרנו דיאלוג עם הלקוחות וחיזוק רלוונטיות. החברה גם עברה אז שינוי ארגוני מאוד רחב. בשלב השני נכנסנו יותר לעומק בעצם לבידול ואופרינג שיווקי מבודל, לא רק אקשן בשביל אקשן, והשלב השלישי זה החדשנות, שגולת הכותרת היא כמובן ה-NGN, 3 אותיות בלתי ידועות במדינת ישראל, שהיום 62% מכירים אותם ו-82% מהצעירים מכירים אותם ומשייכים אותם אלינו, זאת אומרת כולם, 82% זה כולם, ובעצם דבר בלתי ידוע שמנוחס לחברה, ובעצם כמו שהרבה פעמים מוביל שוק עושה, הוא מגדיר טריטוריה חדשה, במקרה הזה הקצבים האולטרה מהירים,
נכנס אליה הראשון, ויש לו בתוכה את הבחורה, אני מדבר כרגע ברמת המודעות, ברמה המוצרית, המוצרים בסוף נוטים להיות דומים במהלך השנים. החברה תמיד הייתה חברה מובילה, חברה ישראלית, חברה של כולנו, היום היא גם חברה חדשנית, ולפעמים גם אהובה, עבורנו זה סיפוק מאוד גדול, זה הישג שמאוד מאוד צריך לעבוד קשה בשביל לשמר אותו. בסדר? זאת עבודה מאוד קשה. אז לעסק, בואו נדבר טיפה על רשתות חברתיות. תראו, אנחנו שואלים אותי הרבה פעמים למה אנחנו בעניין. זה לא כך שאלה פשוטה, כי בוודאי לא היום, שלא כולם יודעים, אנחנו בוודאי לא בעניין בשביל לעשות וי שעשינו עוד משהו, שאנחנו נמצאים בעוד זירה. אנחנו מסתכלים על העניין באופן עסקי, מסתכלים על עלות התועלת שיוצא ממנו. אבל מצד שני, שמסתכלים על הזירות, והיום אני אתמקד בפייסבוק, למרות שיש המון המון מה להגיד, אבל אנחנו נתמקד בעסק הזה היום, יש כמה דברים שכדאי להגיד. קודם כל, בוודאי חברות גדולות, המשאבים שמושקעים בתמהיל השיווק בדבר הזה, הם מתקבלים על הדעת. אם כל אחד יסתכל מה הוא עושה, על מה הוא מוציא את הכסף, זאת בוודאי אחת ההוצאות הקטנות של החברות הגדולות. בסדר? הדבר השני, זה בסוף ערוץ לייצר דיאלוגים על הלקוחות. כולנו מחפשים ערוצים כאלה, בסוף כל חברה, כל מותג הוא דיאלוג לטוב ולרע. ואנחנו מייצרים פה דיאלוג, תכף אני אראה קצת מספרים, יותר מ-100 אלף לקוחות או לייקים, או לא משנה, תקראו לזה שתרצו, אנשים בציבור הישראלי, לייצר קשר עם 100 אלף איש, אפילו אם חלקם כן מסתכלים, לא מסתכלים, אני מכיר את כל ההסתייגויות, זה נכס, בסדר? אין הרבה דרכים לעשות את זה, אוקיי? קשר ישיר, לא מדיה המונית. והדבר השלישי שאני חושב שמי ששואל את עצמו, שוב, כולם כבר בפנים, אבל עד כמה להשקיע, זה שהיום יש מה שנקרא, לא כל כך מה יוצא מזה, יש cost not to do. בסדר? אם אתה לא נמצא, זה כבר מתחיל לעלות לך. אוקיי? וזה כמו כל הדברים, הרבה פעמים צריך לרוץ גם כדי להישאר במקום, אז צריך להבין שהעניין הוא כזה. רצינו קצת להשוויץ, זה ונוגרף. זאת הנוכחות של חברות התקשורת, של הקטגוריה שלנו בפייסבוק. אגב, לחלק מהם יש עוד מותגים, אני אתייחס למצב אצלנו, אצלנו עם עוד מותגים זה 170 אלף, יש כאלה שיש להם עוד מותגים, אני אדבר על זה כי זו סוגיה חשובה שאנחנו מתלבטים בה הרבה מאוד, אבל בעיקרון, כשנכנסנו, אמרתי שוב, לא, אולי לא בדקנו מדעית הכל, אבל כשאנחנו נכנסים, אנחנו רוצים להיות הכי טובים, והכי טובים זה גם הכי גדולים, והלכנו על זה וזו התוצאה. עכשיו בוא נראה איך זה צמח. הבאנו פה גרף, לא כך הצגנו אותו בעבר, של מה בעצם הפעילויות שעשו. אז קודם כל תראו שאנחנו התחלנו ביולי 2009, ואיזה שנה לא הצלחנו לעשות כלום. בסדר? אתם רואים את הקו הזה? אני חושב שדווקא הוא החלק הכי מעניין, דבר ראשון. איפה טעינו שם? בסדר? לא זזנו. לא זזנו כי בשנה הזאת, לדעתי, לא הבנו ערך. בסדר? השתמשנו בפייסבוק כמדיה בעיקר לקמפיינים. לא רק זה, כשכבר היו קמפיינים, פתחנו להם דפים נפרדים, בסדר? מישהו אמר פה לפטופים. בזבזנו 22 אלף בלפטופים. הם עוד שם. אתם יודעים, בפייסבוק, אני אדבר על זה עוד רגע, יש נקודת על חזור, נכון? פתחת, זו אולי ההחלטה הכי חשובה. אצלנו מתכנסת ועדת חריגים עליונה לכל דף חדש שנפתח. אנחנו לא פותחים דפים חדשים בקלות ראש. אבל בתקופה הזאת לא הבאנו מספיק ערך, בסדר? בעצם השתמשנו בזה כאיזה סוג של נוכחות, הייתי אומר כמשהו שהוא בין דמותו של אתר האינטרנט מהדור הישן, בסדר? אתר שהוא בעיקר פלקט שמאפשר לשלוח מייל וכל מיני כאלה. ובעצם יש פה רגע את הקפיצות שעשינו, אז אתם תראו, עוד רגע אני אראה את זה בצורה טיפה יותר אנליטית, אבל אתם תראו שבעצם הקפיצות שנוצרות הן... שנייה. הקפיצות מונעות קמפיינים, בסדר? למשל, לקראת הסוף כתוב שם 100 מגה וחלל, תראו שזה נותן פה איזה 30 אלף. מה שמעניין שהחבר'ה האלה נשארים פעילים גם אחר כך. אז זה פעם אחת. ופעם שנייה, מה שמעניין שיש גידול כל הזמן. זאת אומרת, איכשהו צריך, SMS בפייסבוק, אני רואה פה שמישהו שואל מישהו, לאחרונה הכנסנו אפשרות שמהפייסבוק שלנו אפשר לשלוח אס-אמס לכל הרשתות בחינם, כמה שרוצים. כל אחד יכול. ועכשיו גם, אחרי שאתה מצטרף, זה מופיע בדף שלך.
בתור טאב. אוקיי? אז אתה יכול לראות את זה אצלך כל הזמן, אתה לא צריך לבוא אלינו. אז נסו ותהנו, זה בחינם, זה לרשותכם, כל מי שסובל פה מחשבונות SMS גבוהים או מרצון לפעול בצורה אחרת קצת. אבל רואים פה בעצם שמה שמייצר פיקים זה הפעילות השיווקיות, אבל זה דבר שהוא בעצם לא מספיק. אנחנו מתייחסים לזה בסך הכל בשלוש שכבות. פעם אחת, מה שאנחנו קוראים קשר קבוע, וזה בעצם הדברים שאנחנו מוצאים כל הזמן. אם זה אפשרות לפנייה לשירות לקוחות, יחסית דבר פופולרי, אבל לא בשביל זה דווקא יבואו לפייסבוק. אנחנו מגלים, וגם אתם מכירים את זה, שכשמישהו רוצה להתעונן על חברה, לרוב הוא עושה את זה לא בדף של החברה בכלל. בסדר? סיפרתי פעם לליאור ובפורום אחר, שלנו הייתה איזושהי תקלה ברשת, הייתה תקלה ברשת של בזק, למי שזוכר, לפני מספר חודשים. הזירה העיקרית שהיינו צריכים להתמודד בה זה דף הפייסבוק של ויינט, לא של בזק. כי אנשים שיש למה להגיד עלינו לא יבואו לדף שלנו, אלא בגלל שזה היה בוויינט בכותרת הראשית, והיה שם ישר לינק, בואו לדבר על זה בדף של וויינט, אז שם אנשים התבטאו, זה לגיטימי לגמרי. השירות לקוחות זה משהו שקיים, אבל הוא לא מספיק. אגב, מדף הפייסבוק של בזק וגם מהאתר של בזק, אפשר לשלוח מייל ישיר לכל אחד מחברי ההנהלה, כולל המנכ״ל, כולל אני, כולנו מקבלים, מתעסקים, עונים, זה מרכיב שלם בהתעסקות החברה, אז זה משהו שקיים, אבל הוא לא מספיק. מה שעוד אנחנו עושים, מצאנו שהקהל שלנו הוא חובב חידושים וגאדג'טים, זאת אחת הסיבות שהוא בא ושהוא נשאר. אז אנחנו מתחזקים פעילות תוכן קבועה בנושא הזה, מעדכנים על גאדג'טים שלנו, של אחרים, מספרים על חידושים בעולם, מעדכנים עדכונים שוטפים, משתדלים שהעסק לא יהיה מאוד מאוד מסחרי, אבל כמובן מעולם התוכן שקשור אלינו. אבל זאת שכבה יחסית קטנה, ששוב אני אומר, היא לא מחזיקה מים, מגיבה לגרף שזוחל בצורה הזאת, בגלל זה היא גם צוערת פה כאיזה פלח קבוע. הדבר השני זה פונקציונליות. אנשים אולי באים בגלל פיקים וקמפיינים, אבל הם נשארים בגלל פונקציונליות, ומה שאנחנו החלטנו לעשות לגבי עצמנו, אני ממליץ גם לכל אחד מכם, לשאול מה הדברים הכי פונקציונליים שאתם יכולים לתת ללקוחות שלכם, לציבור, למשתמשים, לגולשים, עם העולם שלכם. אז למשל, SMS בחינם, אחלה פונקציונליות. אנחנו מאמינים שהיא תביא אנשים לאורך זמן. אנחנו לא בונים פה על פיק, אלא להצטרפות וחלחו איתי. B144, אנחנו מאפשרים, אני לא אכנס לזה עכשיו בהרחבה, אבל בנינו, היה גם לזה קמפיין לא מזמן, בנינו פעילות שלמה, שבעצם אנחנו, יש לנו מנוע שמאפשר, המנוע היחיד שמאפשר לאתר את כל העסקים הקטנים שיש להם דף בפייסבוק, אפשרות החיפוש בפייסבוק עצמו היא אפשרות לא טובה, נסו לחפש שם, לא יודע, פרחים, לא תמצאו כל כך טוב, נסו לחפש אצלנו מה יש בפייסבוק, תמצאו מאוד יפה, וגם אם יש עסק שאהבת, אתה יכול לשים לו לייק, ובעצם העסקים מדורגים לפי כמות הלייקים, ומבינים מה הציבור חושב עליהם, B144 זה עסק שלנו, ובא לידי ביטוי גם שם. אנחנו מאפשרים בדיקת מהירות, בדיקת מהירות הגלישה זה הדף הכי פופולרי באתר בזק בכלל, חפשו בדיקת מהירות בגוגל, תראו אותנו שם מאוד גבוהים. הדבר פונקציונלי שאנשים מאוד רוצים. העלינו את הבזק סטור, תחנות אונליין שלנו, שבזק סטור, מה שנקרא החדשה של היום, מוכרים גם לפטופים וגאדג'טים ומה שאתם רוצים, אז זה גם קיים. ועולמנו, מחשבי חיסכון, איזה מסלול שיחות, תתאים לעצמך וכל מיני עניינים כאלה. היום אני באזור שיש בו NGN, אין בו NGN, איך אני אשדרג? אז זו הפונקציונליות והיא מביאה. הדבר החשוב מעבר לזה, זה מבצעים, הטבות ותחרויות, וזה הפיקים, כי בסוף אנחנו משתדלים להביא, לקצור בעצם את הברוטו הזה אלינו, ואחר כך להשאיר את הלקוחות ולהפעיל אותם. אז מה שמייצר, אני חוזר שנייה אחורה, את הגרף הזה שאתם רואים אותו, בסדר? מתחת זה השכבות שתיארתי. זאת אומרת, ההשערה כל הזמן של מה שקראנו קשר קבוע ושל השירותים הפונקציונליים מביאה את העלייה לאורך זמן, והפיקים נוצרים ממשחקים, מקמפיין אייפד, ועכשיו יש לנו טאבלט, ומחר אנחנו מביאים את ריצ'רד ברנסון לישראל לכנס בזק אקספו, אז גם זה יבוא לידי ביטוי, אנחנו עושים שם איזושהי פעילות, שמי שיציע את הרעיון הכי חדשני והכי מבטיח יוכל לפגוש אותו, ללחוץ אותו יד, לספר לו בשתי מילים, הדברים האלה בעצם מביאים את האקשן.